אבל מה שאנחנו מקבלים כאן זה כדור חופשי, מטווח מסוכן, לזכותה של חיפה. ראי, עושים ההגבה, קיינה נוגח, יש שם ענפת דגל לנבדל, אבל הנה ההזדמנות הראשונה במשחק. ייני עם המסירה קדימה לרייכרד, זה יכול להיות מסוכן, הנה בדש! וזה הולך גבוה. של בן חיים ולא דייק, עכשיו חן עזרה נשלח קדימה מן העבר השני. שלושה ירוקים מול ארבעה צהובים. עזרה הולך לבד! הכדור הזה בקורה. אני חושב שאולי בגלל חקירת המשטרה, זה 22 מיליון שקלים. בן עיון עכשיו עם כדור עומק מצוין לעברו של אבו חצרה שנוער קדימה. אבו חצרה עדיין עם הכדור ינסה לייצר מצב ביתה. זה בורח לו. הוא בעד באדמה. איגבור, עם המסירה קדימה לבדש. מיטרוביץ' ינסה להחזיר את זה לבדש. דקל קיינן מקדים אותו. שער עצמי! 1-0, מכבי תל אביב. מתן אוחיון, עם הרחקת כדור כושלת, נוגח את הכדור אל שערו הוא. כמה חוסר מזל לבחור הזה. כמה חוסר מזל למכבי חיפה. מכבי תל אביב אפילו לא סיכנה אותם, וזה מה שקורה במצב הזה. מיטרוביץ' עם ההגבה, הרחקת כדור אחת של דקל קיינן, וכאן מתן אוחיון נוגח אל השער שלו. יותר מזל משכל קוראים לזה. מכבי תל אביב אחת, מכבי חיפה אפס. עכשיו בניון, מכבי חיפה ביתרון מספרים בהתקפה הזו. הכדור לעברו של אבו חצרה, טיבי איתו, מה עושה אבו חצרה? מצליח לייצר ביתה! וברק לוי, עוטף את הכדור הזה לקרן. איגבור עם הניסיון הזה של מכבי תל אביב. טל בן חיים, סטויקוביץ' עודף. את גני, שאת זה טוב למיטרוביץ' עם הכנסת הכדור. בדה שינסה לייצר מצב ביתה. קהל רוצה כאן הגיעת יד של דקל קיינן. מנה שמשיח סנטימטרים, אומר להמשיך, ועכשיו מכבי חיפה, מן העבר השני עם חן עזרה, בן עיון מקבל את הכדור, צריך פס חכם קדימה, זה מגיע עכשיו לראיוס. מה עושה ראיוס? היא מסירה את הרוחב! גול עצמי! שער עצמי מן העבר השני! איתן טיבי עושה כאן מתן אוחיון, הוא מסדר למכבי חיפה את השוויון! אולי לא משחק ענק, אבל מתפתחת פה דרמה וסיפור גדול, 1-1 בנתניה. עושה צדק גדול, אתה יודע מה? גם עם שער עצמי, זה רק מראה לך שהקבוצות לא יכולות להבקיע, ומבקיעים לשער של עצמם. אבל בסך הכל אני חושב שנעשה פה צדק מוחלט, גם השער הראשון לא הגיע למכבי תל אביב, גם השער הזה לא הגיע למכבי חיפה. צדק. ראיוס עם עבודת ההכנה. ושוב בן עיון, יש לו שטח, וכשיש לו שטח הכדורים שלו טובים. עכשיו זהו חן עזרה, מצליח להשתחרר, עזרה עם הביטה! וגם זה לא היה רחוק, מכבי חיפה שואבת עידוד משער השוויון. שוב מכבי חיפה ואין שם נבדל, שלושה מול השוער. מה עושה מכבי חיפה עם ההזדמנות הזאת? שום דבר! שום דבר! שינוי גדול על זה, תראה את המשחק שלו. מקבל על דור פרץ. כל כדור הוא מדויק. איימינדר, בדאבל פס שם עם מיכה! ובדש! זה היה יפה. באוויר, שולח... עדיין, בדש נשלח קדימה ונופל, האם יש שם פנדל? כדור עודשין ב-11 מטר לזכותה של מכבי תל אביב. הולכים על כדור כזה כמו שבדש הלך עכשיו. האם דקל קיינן מוריד את בדש? או שבשומו לו מיטרוביץ' שר! לא, ביתה חוזרת. שחקנים נכנסו שם לפני הזמן. עוד פנדל. מיטרוביץ' פה את הצד השני, והפעם זה בפנים, 2-1 מכבי תל אביב. ניקולה מיטרוביץ' מקרב את מכבי תל אביב אל התואר הראשון של העונה. 8 דקות לסיום. פנדל שעוד נתווכח פה רבות. עומד להיות זה שמכריע כאן את משחק הגמר. בן ארוש מרחיק, שריקת הסיום, מכבי תל אביב, היא מחזיקת גביע הטוטו לעונת 2014-2015.
לעונת 2014-2015.